מין. שלום לכם. מה קורה? ילדים שלך? זה לא ילדים. הכל בסדר, תתרחק. אני מתרחק. אל תתקרב אליי. אני לא מתקרב, אני באתי... ילדים שלך? זה לא ילדים שלי, אבל באתי לברר שמשפחה שלהם בוכה, זה ילדים בן שלי. אתה מכיר את ההורים שלהם? אני מכיר את ההורים שלהם. אז תתקשר אליהם, חוץ מזה הכל בסדר, תודה רבה לך. לא. אבל אחי זה ילדים... אבא שלי, אבא נולדה. וואלה אישי, וואלה אישי, רע רע וחוקי. אבל הם לא זרקו אבנים איתו, אני מכיר, כל הכבוד לך, זה תפקידך, אני קודם כל, אבל הם לא... תן לו, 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 תן لا لا بتروحوا بتروحوا يا حبيبي بتروحوا انا جاي انا نسيت